מתנ"ס ראש העין אירח החודש את קונצרט סיום השנה של בית הספר למוזיקה ואומנויות אלגרו. אלגרו זהו מפעל משפחתי של תושבי ראש העין, טריסי ושלמה נוטיק, ואפשר לומר מפעל מאושר, תרתי משמע. צריך הרבה אומץ לקיים היום בית ספר שכזה עם 120 תלמידים מכל קשת הגילים. מגיל 2, גן מוזיקלי, ועד קשישים בני 60 והמון בני נוער. אבל צריך גם הרבה אהבה למוזיקה ולאומנויות, וצריך צוות מורים מסור ומקצועי. אז מה היה לנו בקונצרט? ראש וראשון, הפסנתר המכובד. יש מתחילים שזקוקים לעזרת המורה. ויש מתקדמים המנגנים ג'אז וקלאסי ושולטים בפסנתר כמו גדולים. והייתה לנו הופעת בלט, בה אפשר להתבלט או להתבלבל, וזה בסדר. והיה לנו אוסף מרשים של גיטריסטים שניגנו לבד, עם המורה או בכל מיני הרכבים. ובקונצרט, כמו בקונצרט, מתרגשים וקצת טועים ומנגנים. בכל משפחה גאה בילד הפלא שלה, שרק אתמול זייף את יונתן הקטן ולא ידע להחזיק גיטרה, ותראו אותו היום. ושימו לב לאנשי הטנבורים, קטנים אבל גדולים. ונגלה כאן זמריות, אם נרצה או לא נרצה. והיו לנו בקונצרט המון אורגניסטים. כן, האורגנית היא כלי מאוד מתוחכם ורציני, הרבה יותר ממה שמייחסים לו. בואו ניתן לנגנים להתבטא חופשי.
ובסוף גם מקבלים תעודות כמובן, ויוצאים לחופשת הקיץ להתכונן לקונצרט הבא. ומי יודע, אולי מגדלים לנו באלגרו איזה מוצרט חדש, או להבדיל עוזי חיטמן או בועז שרעבי. הלוואי.